הסטנדאפ השיר בחלבונים, קובי מימון! מה העניינים מהמצב? אז כמו שראיתם, שלום שלח אותי באמת להיות מר ישראל. האמת שאני תמיד במכון כבר חודשיים, אבל לא רואים את זה עליי, כי אני לא משקיע, אתם יודעים, בהתחלה אתה מתלהב, אבל יורד לך את העבוד, נכון? בהתחלה אתה קבל טלפון, איפה אתה? אני במכון. איפה אתה? עוד 3 שעות במכון. איפה אתה? לפני 8 שעות הייתי במכון. אחרי חודש המכון מצלצל לך, איפה אתה? למה אתה לא מגיע? מה קרה? בהתחלה אתה מתאמן, ישר הולך להרים, נכון? לראות היד איך היא נראית? נעמד מאחוריי מישהו 2 מטר רוחב, 100 קילו של שרירים, הוא בא להרים 150 קילו, הוא אומר לי, וואו, בוא תשמור עליי. אני אשמור עליך? מי ישמור עליי? בכל המכון שלטים, נא להחזיר את המשקולות למקום אחרי השימוש. בחיים לא מחזירים את זה למקום. בסוף יוצא שהבן אדם הכי חזק במכון זה המנקה. אני חושב הכי מגניב להתחתן עם בדי בילדרית. חשוב בחתונה היא מרימה את החתן על הכתפיים, ככה סבבה כזה. גם יותר בטוח, באמצע לילה אתה מעיר אותה, ממי, יש רעש במטבח, לכי תראי מה זה שם, לא יודע מה. רגע, כשאת חוזרת, תביא לי פה את המקרר, אני רעב. סבבה, אני שמעת, לא? גם איזה אנשים, היה שם אחד, כולו שמן, שעיר, בלי דורדורנט, מזיע, בלי מגבת, אומר לי, אני יכול להיכנס לך באותו מכשיר? לאותו ים אני לא אכנס איתך, על מה אתה מדבר? יש גם את אלה שמתאמנים בים, עושים ספורט בים, כושר, עניינים. אני בנתניה זה לא עובד כל כך, עם כל הערסים. אמרתי לי איזה אחד, אני רץ, שים לי עין על הדברים. הוא אמר לי, אני כבר שעה שם לך עין על הדברים, יאללה רוץ כבר רוץ. רוב המכוני כושר נמצאים היום גם בקניונים. סיימתי את האימון, אחרי זה שאתה, אתם יודעים, מזנון בריאות. הלכתי, לקחתי שייק, ככה אחרי אימון, בננה תמרי, אמרה לי, מגיע לך תוספת חינם כי אתה מתאמן. אמרת, תביא צ'יפס. לא, כי יש את אלה, אתם יודעים שאתה אוכל לידם משהו שמן, אלה ששומרים על תזונה נכונה. אם אתה אוכל לידם משהו שמן, הם מעירים לך, אבל תוך כדי שהם מעירים לך, הם גם מתגרים. איך אתה אוכל את כל ההמבורגר הזה אחרי האימון, לא חבל עם כל הצ'יפס והחומוס, קטשופ. כמה זה עולה, תגיד לי, הדבר הזה? בקטע של תזונה, שמתי לב שהחברה שלך באה לך לפעמים במשפט הכי מעצבן בעולם. אתה יודע שפעם הייתי רזה והייתי מתאמנת? ואתה חושב לעצמך, למה לא עכשיו? לא באמת, חברה שלי אמרה לי את זה, החזרתי לה. אמרתי, אתה יודע, פעם הייתי קונה פרחים? לא, כי נשים בסך הכל חולות על דיאטה. אמא שלי כל יום ככה במטבח, כל יום ככה. מיותר. זה מיותר, למה? וכל ארוחת ערב יום שישי אוכלת חבלים. מה זה חבלים? הוא לא מסיים, חבל על זה, חבל גם על זה, חבל גם על זה. תודה רבה לכם, חבר'ה! קובי, יפה מאוד, באמת היה מרשים מאוד. תשמע, אתה יודע שאלי אנה זה בעצם ההוכחה שהענק הירוק מגיע גם בצבעים אחרים. עכשיו, מה זה לעשות לו שערות, להוריד שערות? כי יושב ההיא הקוסמטיקאית, מורחת שעבה על צמיחת פיקי ענקית כזאת. עם עוד קוסמטיקאית, 3, 2, 1, זה הקמיצה. בואי נמשיך. לבחורות גם שמוצאות דיאטה, יש להם את המכשיר, אתה מכיר את המכשיר הזה של מדידת צעדים? יש גם מכשיר שמוצאות כושר וזה מודד צעדים. עכשיו זה מגניב כי אתה פוגש מישהי, אתה יודע מה הקילומטראז' שלה, אתה יודע מה היא עברה. בערוץ הקניות מוכרים כל מיני מתקני כושר והליכונים וזה. עכשיו, במקום להראות כמה זה בריא, הם מראים לך כמה זה מתקפל טוב מתחת למיטה. נכון? תראו איך זה נכנס לכל בוידם, לא צובר אבק, מגיע עם כיסוי, הם רומזים לך, כאילו עוד רגע יגידו, זה נכנס לכל פח צפרדע ירוק. אני מתאמן, הרי אלי אנה מפסיק להתאמן, נגיד, 5 שנים, הוא נהיה פוף בסלון. הוא נהיה לא... אתה יודע שאוכל חביתה מ-30 ביצים? איך אפשר בכלל לעשות חביתה מ-30 ביצים? זה לתגן אותה על הצלחת של יס. אם יש להם משפטים פגרים, פתאום עובר לך מאמן ככה, אל תשכח לנשום. כאילו, מישהו שכח לנשום פעם?